done with it. Merci.
just a little bit bigger now. Yoel, Talia, Mezamu, I want to wish you a good time. I want to wish you to have a good life. ושמחים ובריאים. אני מאוד מאוד אוהב אתכם, אתם מקסימים. טליה זכית ואחד הבחורים הכי מדהימים שיכולים להיות. תהני ממנו, שיהיה לכם כיף היום, תחגגו כמו שצריך בישראל, ורק אהבה, המון המון נשיקות וחיבוקים והמון מזל טוב. Should have gave you all my hours when I had 10, 9, 8, 7, 6, 5.